לא, בכלל. בשורה טובה, בתל אביב. זה גם אנשים ראש גדול. מפתח לתנועה, מעבר לזה הכבישים פנויים והתנועה כן, מה הערבית לעשות, תמיד זה, גם אומרים לי את זה חילוש אבל זה מול השמש לא רואה כלום. עד הקצה. חתיכת מה? יאללה, take me up! אוי, אני ממריא! למה יש לך חתיכת שטיח? טוב, הבאזים, אתה מקליט את זה, אני בטוח. כן. אתה לא רואה וידאו? רואה? וידאו טוב? וידאו סבבה. אני כמו מפגר. זה קנגרו הליקופטר. הייתי. הייתי מבפנים. לא? אתה גם תמרים או שאתה? אוקיי. Nice and easy. אתה עם התחת אחורה. פאק. אין וידאו. יש וידאו או אין וידאו? כן. עכשיו אין. איפה הוא? הוא שם. מול פרצוף שלך. הוא מתרסק עוד שנייה. תייצב אותו, אתה יכול לייצב אותו? כן. הוא יורד, הוא יורד. הוריד לי את המשקפיים. פאק, לאיזה כיוון זה? ימינה רחוק מאיתנו. כאילו אם התחת אלינו. אני מתרחק? כן. פאק, אני לא יודע לאיזה כיוון. תיישר אותו אחד מהם. עכשיו הוא בא אלינו? אני חושב שכן. איזה ביזר. זו הייתה הצלה. תקלתי על המחשב, כמה העבוד שלו? 11:25. טוב, אני איפה היום. הייתי אותו כבר יורד עשרות פעמים במהלך הטיסה הזאת והוא הצליח לא. דווקא אתה לא. אני לא שמחתי על הדבר הזה. אה? אני הצלתי אותו לבד, זה לא המייצב. לא, בסדר, אני ראיתי שאתה הצלת אותו. כי המייצב היה צלם איזה משהו. חשמל של זה. פה יש 12. זה כטבעי שלא מסתפקת באף גבר. יאללה. איזה כלי זה. מקליטים? מקליטים. הלו דרופ! אל תבוא בזה. אני אצטעיר. תבוא מכאן. תקליט אותו לבד. תרים אותו לאוויר. 4 ו... היה. עוד אתה נותן מרסות אותו. תיישר אותו. תעשי את הוידאו. אח שלו. זה אין וידאו. איבדת וידאו עוד פעם? אתה גם מול השמש, לא רואה אותך. איבדת וידאו שאתה? יש.
קח אותו רחוק בשבילך. איזה התרגשות. איזה התרגשות. אין בי. מתחת אלינו. לא, אתה לא יכול... אני לא. אני כמו דביל, מסובב את הראש כל פעם. מה, כדי להסתכל עצבני? כן. אל תעשה איתו. לא, אני לא עושה. וידאו חלש. בסדר. רעש מוזר הוא עושה. מה? כן. הוא פה להעביר מעלינו כל הזמן. אבל אני לא מסתכל. לא, אבל לי כואב האוכל. טופ אין וידאו אש. נמוך. אין וידאו שמה, בוא נלך לשמה. יכול להיות שהאוטו עומד ביניכם ומסתיר. יכול להיות שמסתיר לי את השלט. יכול להיות שמפריע לי בשלט. מה? האוטו. השלט. בוא ננסה למחוק. מה זה יש לי? מחק. הופ, היה לי בלק. מה? היה לי בלק אאוט. אין רשוב. פאק. טוב, אני הולך ללחוץ רחוק. למה? כי פה קרוב אין לי וידאו.